אני מזמינה אתכם ללכת על פני הקשת בענן. שבעה שדות אור. אתם יכולים לשכב או לשבת בתנוחה שנעימה לכם כרגע. עצמו עיניים ודמו שאתם בשדה של אור אדום. האור האדום מקיף אתכם. אתם שואפים ומתמלאים באור אדום. נושפים אור אדום ומתרוקנים. התבוננו בגוף. איזה חלק בגוף מתעורר כשאתם בשדה אדום? תנו לצבע האדום להיכנס לראש ולצוואר, לכתפיים, לידיים, לטורסו, גב, חזה, בטן, גב תחתון, אגן, ירחיים, ברכיים, שוקיים, כפות רגליים והאצבעות. האם נעים לכם להיות בתוך גוון אדום? האם נעים לכם לנשום אדום? שאפו אותו ובדקו. נשפו והתרוקנו, ראו עצמכם צועדים אל שדה כתום. היו ערים לתחושה שמתחלפת, לגוון שמתחלף. אולי דימוי מתחלף. שאפו כתום, התמלאו בכתום. נשפו כתום, היו ריקים בתוך שדה כתום. חושו את התחושה בגוף וצעדו קדימה אל השדה הצהוב. שאפו צהוב, התמלאו בצהוב. תנו להאיר את הגוף שלכם. חושו את התחושות בגוף, איזה חלק מתעורר בגוף. שאפו אותו, התמלאו, התרוקנו, היו ריקים. וצעדו קדימה אל השדה הירוק. היו ערים לתחושה שמתחלפת עם הגוון. האור הירוק ממלא אתכם. אתם שואפים אותו. מתמלאים, מלאים, מתרוקנים, ריקים מירוק. איזו תחושה הסביבה הירוקה מעוררת? איזה חלק בגוף מתעורר בירוק? חייכו אל השדה הירוק. חייכו אל השדה הצהוב שעברתם, אל זיכרון השדה הכתום, אל זיכרון השדה האדום, ואל התחושות שמתחלפות כשאנחנו עוברים משדה לשדה. חייכו אל השינוי וצעדו אל השדה הכחול. איזה חלק בגוף מתעורר בגוון כחול? האם נעים לכם הגוון הכחול? האם אתם רוצים כחול כהה או תכלת? שאפו את הגוון שבחרתם. נשפו. התרוקנו. וצעדו אל השדה הסגול. חושו את שינוי התחושה. האם אתם רוצים סגול כהה? או סגול בהיר, או סגול לילך. נשפו את הצבע שבחרתם, התרוקנו ושוב שאפו אותו. התמלאו בגוף, חושו את התחושה. נשפו, התרוקנו, וצעדו אל השדה הלבן. חושו את האור הלבן מקיף אתכם, וממלא אתכם כשאתם שואפים, מתמלאים באור לבן, מתרוקנים והאור הלבן נותר בכם. האם נעים לכם האור הלבן? וכעת בחרו את הצבע שהיה הכי נעים לכם ברגע זה היום. שאפו אותו, התמלאו בו. וכאשר אתם מתרוקנים, ראו אותו נשאר בגוף, בראש, בצוואר, בכתפיים ובידיים. בחזה ובגב, בבטן, באגן, בירכיים, בברכיים, בשוקיים, בכפות הרגליים. וראו קרני אור
יוצאות מתוך כל האצבעות של הידיים והרגליים. ראו את האור חודר ומפעפע דרך האור שלכם, ואתם מוקפים בהילה של אותו צבע שבחרתם. המשיכו לשאוף, להתמלא, לנשוף ולהתרוקן בקצב שלכם עד שתרצו לפקוח עיניים, וגם כאשר תרצו לפקוח עיניים, השאירו את הילת האור סביבכם. תודה רבה ולהתראות.